שלום לכולם, בנות, אנחנו מסיימים היום את הפרק אה, חמישי, והגענו לאיזה מקום מסוים בפעם שעברה, ומהמקום הזה אני אתחיל. אבל אני רוצה רק להזכיר לכם על מה דיברנו, מאוד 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 בקצר, כי בשביל להמשיך, אז אנחנו צריכים את זה. אני מראש מבקשת סליחה, כי בין המיצרים יש בעיה עם חוכמה, אז אם אני אציץ למה שאני כתבתי, כי באמת זה תקופה כזאת, משהו סתום. אז זהו, אז אנחנו דיברנו על זה שהאדם הוא הנברא היחיד שיש לו חופש בחירה. ואני רוצה להוסיף פה ממש אולי משפט או שניים על כך שאנחנו לא מעריכים את זה מספיק, אנחנו בכלל לא מעריכים את זה לדעתי. כי מה זה בחירה חופשית? שיש רק לאדם. בחירה חופשית זה שני דברים. שאדם הוא יכול להיות, הוא יצור חופשי, הוא יכול להיות בחירות, והוא יצור יצירתי. זאת אומרת שהוא יכול באמת לברוא דברים חדשים, דברים יש מאין. זה משהו שמכיוון שאנחנו בני אדם ורגילים לזה, אז אולי אנחנו לא מספיק מעריכים את זה. אז אני ככה מציעה לכם להתבונן בזה, שהקדוש ברוך הוא נפח בתוך אדם את מה הוא נפח, את עצמו, חלק ממנו, וכתוב בזוהר הקדוש בפירוש, כתוב שכאשר היסודות שהוא ברא בהתחלה יסודות, והם כבר יצרו את כל היצורים האחרים, את כל הבריאות. בסוף הוא אמר, עכשיו נשאר לי בריאה אחד, שבה אני משתתף. עכשיו, עוד משהו, כאילו, תזכרו את זה, זה מאוד מאוד חשוב. כל נשימה שאנחנו נושמים, זה נשיפה שלו. הוא כאילו מאנשים אותנו כל הזמן. זה גם להעריך גם את זה, זה גם, למה אני אומרת את כל זה בנות? כי עכשיו היה לי, הנכד שלי היה בשבת, לא יודעת למה כולם מדברים עכשיו על משיח בזמן האחרון, אז הוא שאל אותי, סבתא, מה הוא כבר, מה יהיה? מה יהיה השינוי? מה יתגלה לנו? אז אמרתי לו, אתה יודע מה? הדבר הראשון, הגדול, שיתגלה לנו, תתגלה לנו האמת מי אנחנו. האמת הזאת תתגלה, אבל אנחנו יכולים עדיין, עוד לפני שהקדוש ברוך הוא יביא לנו את המשיח, כמה שיותר להעמיק בזה, יותר להתבונן בזה, אולי יותר להודות על כך. זאת אומרת, על זה שיש לנו בחירה חופשית, שאמרנו שזה אומר חירות ויצירתיות, וזה שכל נשימה שלנו, השם מחיה אותנו. הוא כל פעם נושף את עצמו בתוכנו, שוב ושוב. אתם מבינות מה זה אומר? זה אומר שכל רגע אדם מתחדש. עם כל נשימה הוא מתחדש. כי הקדוש ברוך הוא אף פעם לא חוזר לעצמו. אף פעם. אין סוף, זה גם אין סוף שינוי. זה גם לא משהו קבוע. זה משהו שאין סוף משתנה. כמו יעלום, אם אתם לוקחים יעלום, אז הוא כל הזמן מחזיר את האורות, וכל פעם זה אור אחר. אז זה גם עניין שרציתי להוסיף, וגם מכיוון שהשם רצה שלאדם יהיה בחירה חופשית, אז האדם הוא היחיד
שהוא יכול להשפיע על השינויים בעולם. כי אמרנו שכל מה שנמצא בעולם הזה, זה כמו במסך של המחשב. כל מה שנמצא על המסך, יש בתוכנה. שום דבר שאין בתוכנה לא יכול להופיע על המסך. כלום. זה רק נראה שהכל משתנה על המסך. אבל לא. והתוכנה הזאת היא המקור למה שמופיע על המסך. וככה זה הכל בבריאה, חוץ מאדם. אדם הוא לא רק תוצאה מהשתלשלות הכוחות מלמעלה למטה, הוא גם יכול לעשות פעולה שהיא תשפיע ההפך לכוחות שלמעלה. כל הכוחות האלה אמרנו זה 10 ספירות, 10 ספירות בשבילנו הם אורות, אבל בשביל הקדוש ברוך הוא הם צינורות, שדרכם הוא מזרים לנו את כל מה שאנחנו צריכים, את החוכמה, את התבונה, את היכולת אהבה, את היכולת הגבורה, את האפשרות לאיזון, את הנצחיות, את ההוד שזה פאר, את היסוד, יסוד שזה יכולת לחבר בין כל הכוחות, ואת המלכות שזה לגלות את כל הכוחות האלה, את הפעילות שלהם, פה על המצח הזה שנקרא מלכות. את כל זה השם מזרים לנו כל הזמן, דרך האורות האלה, דרך הספירות, וחוץ מאדם אף אחד לא יכול להשפיע חזרה על הספירות, אבל אדם כן. ואמרנו שאדם הוא משפיע קודם כל על העולם הפיזי, והשינוי שהוא יוצר פה בעולם הפיזי משפיע על הכוחות למעלה, אבל גם דיבור של האדם וגם המחשבה של האדם יכולים לעשות שינוי בכוחות העליונים. ואמרנו שקודם כל צריך, שוב, צריך להיות, למה צריך לדעת את זה בכלל? כי אדם, אם הוא לא יודע את זה, זה סכנת חיים. למה? הוא פותח את הפה, הוא אומר דברים סתם, הוא אומר, לא יודעת, משהו, הוא שיהיה, לא יודעת, איזה כל מיני ביטויים יש לנו כאלה, שאנחנו זורקים אותם סתם, ואז אנחנו סוגרים עם הביטוי הזה, אנחנו סוגרים את זרימת האורות עלינו. אדם שהוא לא מודע במה שהפה שלו מדבר, ולא מודע למחשבה שהוא חושב, הוא יכול למשוך לעצמו המון צרות. אז זה גם נורא חשוב לדעת. אז עכשיו, אדם יכול להשפיע על ידי זה על המציאות, אבל אמרתי, אני כל הזמן אומרת שברוך השם יש לזה גבולות. הקדוש ברוך הוא שם גבולות, זאת אומרת שלא כל אחד יכול להשפיע באותה עוצמה, לא ההשפעה של כל אחד מגיעה לעולמות העליונים וכן הלאה. יש ספר של איזה פסיכולוג רוסי אחד, הוא פסיכולוג אבל הוא אדם מאוד רוחני, אז בין היתר הוא מסביר שאדם פועל בעולם הזה ויוצר יצורים רוחניים שהם בעצם קובעים את הקשר שלו עם הבורא. הוא גם אומר את זה, אני לא יודעת מאיפה הוא יודע את זה. הם קוראים ליצורים האלה אגרגורים. אז הוא אומר, אבל זה תלוי באדם, הוא אומר. יש אדם שיש לו בחירה רק בין פיג'מה עם פסים לפיג'מה עם עיגולים. והוא חושב את עצמו בעל המציאות.
זאת אומרת יש גבולות, ברוך השם, כן? לא לכולם הקדוש ברוך הוא נותן באמת אה, כוח להשפיע, שזה חלילה באמת יקלקל לגמרי את הכוחות העליונים. ואמרנו שהכוחות העליונים יכולים להיות בשני מצבים. המצב המתוקן זה כשהצינורות האלה הם פתוחים ומעבירים את האור של הבורא, או שהם יכולים להיות סתומים, להתקלקל. זאת אומרת, יש תיקון ויש אה, קלקול בכוחות האלה. עכשיו, הקלקול שגרמנו לכוחות האלה, מה הוא גרם לנו? אנחנו מרגישים רע, מרגישים, קוראים לנו דברים לא נחמדים וכן הלאה. והתיקון, ההפך, שאנחנו גורמים לתיקון הכוחות האלה, אז אנחנו פה מרגישים שמחה, בריאות, אה, נהנים, טוב לנו. ואמרנו, אז אם החיבור לכוחות האלה, הקשר עם הבורא הוא תלוי בנו, אז אנחנו צריכים להבין, ללמוד איך ליצור קשר מסוג זה שהוא ישפיע עלינו טובה. איך לגרום כזה קשר שהכוחות העליונים יהיו במצב מתוקן. ואמרנו שאומר הזוהר הקדוש שרק אם הדיבור והמחשבה והמעשה של אדם הם כראוי, אז אנחנו יכולים למשוך באמת את האורות שהם הם אנרגיית חיים שלה. זה מה בעצם האורות האלה. זה חיות. אז איך? אז אמרנו שאומר הזוהר הקדוש, מה הקדוש ברוך הוא מחפש? הוא מחפש שאנחנו נפנה אליו באהבה, באמת. ופה אנחנו סיימנו. מה זה לפנות אליו באמת? והקראתי לכם מזוהר שאומר הזוהר הקדוש בהרבה מקומות, באחד מהם שזה בפרשת חוקת. אז הוא אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא מחפש את ליבו של אדם, את הלב, וזה דבר מאוד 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 מעניין. מעניין כי הטבע של הלב, המבנה שלו, הפעילות שלו, התחיל להתגלות באמת רק במאה הקודם, ובסוף מאה הקודם, ובמיוחד בהתחלת המאה שלנו, ב-2000 פלוס. ואני כבר אמרתי, אבל אני מזכירה לכם את זה, בלב יש את התאים שהם נקראים נוירונים, אין שם הרבה, יש איזה 400,000, או אני זוכרת בדיוק, אבל בערך זה המספר, זה לא הרבה, כי בראש יש מיליארדים, אבל זה אומר שהלב יודע לחשוב בלי קשר לראש, כשהוא לא תלוי במחשבה, ויש ללב כוח, יש לו את היכולת להשתיק את המוח ולשלוט על כל הגוף. ואז אדם פועל באמת עם הלב. ולמה זה חשוב לנו לדעת? אנחנו דיברנו על שינוי שקורה ביקום. השינוי שקורה ביקום בגדול הוא שינוי של לעבור ממדרגה למדרגה. האנושות עכשיו עוברת ממדרגה שהייתה לה למדרגה חדשה. מדרגה חדשה. ואין, אם מישהו עוד, לא יודעת, חולם שהכל יחזור
לקדמותו, שהקשיים יעברו והכל יחזור לשגרה, אז אני רוצה להחזיב אתכם, זה לא קורה, וזה לא יקרה, וזה לא יקרה. אז מה אנחנו צריכים לדעת על הקפיצה הזאת? בשביל להיות עם הזמן, עם הזרם. עד עכשיו אנחנו חיינו בתקופת שכל. זו הייתה תקופה מאוד מאוד ארוכה. תקופת השכל זה תקופה כשהשכל משתלט על כל הגוף. למה? איך לימדו אותנו? לימדו אותנו שהעיקר זה הידע שלך, ההשכלה שלך, היכולת שלך הקוגניטיבית, כל העניינים האלה. אני יכולה להגיד לכם שאני עבדתי שנים, 10 שנים, אני עבדתי עם ילדים מחוננים, פרויקטים כאלה. עכשיו, במקביל, אני עבדתי גם עם ילדים רגילים, מה שנקרא, כן? עכשיו, איך בחרו, לא יודעת איך היום, כן, אני מקווה שזה השתנה, איך עושים את הטסטים לגלות שהילד הוא מחונן, בעיקר, בגדול, זה חשיבה מתמטית, חשיבה פיזית, זיכרון, הדברים האלה. ואני רוצה להגיד לכם, אני עבדתי עם הילדים המחוננים, ויש להם כזה פיגור אמוציונלי, זה מצד אחד הם נחשבים למחוננים ודורשים מהם דרישות אחרות לגמרי, גם ההורים מצפים מהם, כן, גם המורים, ועבדתי עם כיתות רגילות, מה שנקרא. אני רוצה להגיד לכם בנות שהעבודות, הנושא היה פיתוח חשיבה יצירתית. הם כל הזמן, כל שיעור הם יצרו אצלי, כל מיני נושאים, כל מיני, הייתי נותנת להם. בכיתות הרגילות היו עבודות כל כך מעניינות, כל כך עמוקות, והייתה לי איזו כיתה שהיו שם 2 ילדים שהם היו מוגדרים כי יש להם איזשהו פיגור, הם מופרעים כאלה, לא פיגור, אלא מופרעים. אלה העבודות היו הכי מעניינות, העבודות שלהם. כי ככה לימדו אותנו, ככה זה השכל תפס את המקום החשוב, השולט. מה עכשיו הולך לקרות? אנחנו עוברים לתקופה של רגש. אני עשיתי לפני 2 או 3, מתי עשינו? עם מיכלי עשינו קורס, וקראנו לקורס הזה עידן הלב. יכול להיות שכבר הגיע הזמן להוציא אותו בכלל שיהיה ביוטיוב, כן? עידן הלב זה משהו שלא לימדו אותנו בכלל. זה להכיר ברגש, להכיר בחוויה. את זה אנשים פשוט לא יודעים לעשות את זה. אני עבדתי עם המון אנשים בטיפול, ובטיפול השלב הבסיסי שם, שעובדים עם הרגש. מה אתה מרגיש? אז כמה אנשים היו שהייתי שואלת אותם, מה אתה מרגיש? הם לא ידעו. אז אני הייתי צריכה לתת להם רשימה של רגשות, שמה כאילו קורה אצלהם. בכלל לא זוכרים מה זה רגש. יש הרבה, אני מרגיש, לא יודעת, משהו שזה בכלל לא קשור לרגש. שכחנו להרגיש. ואנחנו עכשיו בעידן הרגש. עכשיו, זה
מה שהשם מצפה מאיתנו, וזה מה שיקרב אותנו לשם באמת. כי מה אומר הזוהר? הקדוש ברוך הוא מחפש את הלב של האדם. ואיך להיות אמיתי? איך אנחנו לומדים להיות אמיתיים? איך אנחנו לומדים להבחין ברגש יותר מזה? איך אנחנו יודעים לתת לעצמנו להיות בחוויה, בלי מיד לעשות חישוב, בלי מיד לעשות, לואיזה אמרה שאם זה זה, אז זה ככה, ההיא אמרה, הוא אמר, איך לעשות את זה? איך לעשות שהאדם יחווה את החוויה באמת? אז יש כמה ציטוטים מחכמינו, שאני אקריא את זה ואנחנו נראה לאט לאט מה יעזור לנו באמת להיות יותר אמיתי, קודם כל עם עצמנו, שזה אותו דבר עם השם. אז אוקיי, אז הציטוט הראשון הוא מבעל התניא, ובעל התניא בשפת אמת הוא מסביר ככה, האמת היא התאמה מלאה בין פנים לחוץ. אם אדם קורא לבורא בפיו, ובליבו יש כמיהה אמיתית, אז הוא נקרא קורא באמת. הלב והפה באותו המקום. הלב והפה באותו המקום, בשביל זה צריך, אין לנו הרגל כזה. זה ההרגל הראשון, שאני כבר אומרת את זה מזמן, אני יודעת שאני חוזרת על זה, ואני יודעת שצריך לחזור על זה, כי אני בעצמי צריכה לחזור על זה כל יום. לעצור את המחשבות ולהגיד, רגע, מה אני באמת מרגיש? עכשיו, אני אסביר לכם למה זה אפשרי בכלל. יש עוד גילוי מאוד מעניין על איך המוח שלנו עובד. אני תרגמתי פה, זה מאמר, אבל אני אנסה לעשות את זה קצר. איך המוח שלנו עובד בכלל. ברגע שמוח יש, תדמיינו כאילו יש שם לוח בקרה. בלוח בקרה, אם יש איזשהו רצון או איזו מחשבה שהיא משתלטת על לוח הבקרה, אז אפילו אם זה רצון קטן, אפילו אם זו מחשבה לא נכונה, לא חשובה, אם היא השתלטה, איך היא פועלת? היא משתיקה את כל המחשבות והרגשות האחרים. היא מטשטשת את הכל, והיא לוקחת את הפיקוד. קראתי מרופא אחד שהוא הביא הסבר לאיך רצון קטן יכול לתפוס את הלוח הבקרה הזה ולהרוג את האדם, לא סתם. אז הוא אומר שהיה לו מטופל שהייתה לו סכרת, והוא ממש אהב לעשן. הוא היה מעשן, לא יודעת, שתי קופסאות ליום, והוא כל הזמן הסביר לו, הרופא, שמה שזה יגרום לו, זה יסתום את, ה, את כל אוי, נו, ורידים איך קוראים למערכת הזאת, מערכת עורקים, מערכת עורקים. הדם. העורקים, כן. הוא לא, הוא אומר, דוקטור, אני לא יכול, אני לא מסוגל. קיצור, בסופו של דבר קרה מה שקרה, והוא נשאר בלי רגל. ואחרי איזה זמן מה, הרופא
פגש אותו, הוא כבר עם רגל אחד, ועם סיגריה בפה. אז הוא אומר לו, הסברתי לך ודיברנו, זה לא יכול להשתלט על זה. אחרי כמה שנים, הוא בבית חולים פגש אותו בעגלה, בלי שתי רגליים, חס וחלילה, לא עלינו, כן? ועם סיגריה בפה. ככה הוא מסביר, הוא אומר שהרצון הזה, כשהוא משתלט, הוא פשוט מטשטש את כל את ההיגיון, את הידע, את הכל. עכשיו תראו איך המוח שלנו עובד. זאת אומרת, כשהוא רואה, כאילו קולט משהו מתוך המציאות, הוא לא שולח את זה ישר לאותו מקום בו, ששם האינפורמציה, שהמוח מאבד שם את האינפורמציה. לא. הוא רואה משהו, בדרך הוא כבר יוצר איזה השערה, איזה רעיון, יש לו איזשהו רעיון למוח. יש לו רעיון, אני רואה את זה. זה אומר זה. עוד לפני שהמוח מתחיל לאבד, הוא שולח את זה למוח, ובעצם זה כמו אקסיומה אצלו, כמו היפותזה. הוא אוסף מהמציאות את כל מה שמצדיק את ההיפותזה שלו. זאת אומרת שאם אתם מאמינים במשהו, המוח כבר אוסף את כל האינפורמציה שמתאימה לאמונה הזאת, ושולח אותה לאותו מקום במוח ששם זה נאבד. לא נאבד, שהוא מאבד שם את זה. עוד דבר מדהים, אנחנו חושבים שאנחנו רואים בעיניים, אבל העין היא רק נקודת קישור למציאות, כי יש 80% של עיצבי הראייה שאמורים, עצב ראייה, אנחנו חושבים שהוא מעביר למוח את מה שהעין רואה. לא, 80% מהעצבי ראייה הם באים ממוח אל הראייה, ורק 20% שולחים את האינפורמציה כביכול אובייקטיבית. זאת אומרת, המוח הוא משפיע על העין, מה היא תראה. זה משהו, זה משהו מדהים. בגלל זה שני אנשים, הם קוראים את אותו הדבר, הם רואים את אותו סרט, הם נמצאים באותה מציאות, תשאל כל אחד מהם מה הוא ראה, ואתם תראו, הייתה איזו מורה, אני הכרתי אותה, מורה לגיאוגרפיה, היא הייתה אישה מאוד מיוחדת, היא כשהייתה מתחילה כיתה חדשה, הייתה מתחילה ככה, הייתה מבקשת מהילדים להסתכל בחלון, כל הילדים, כל הכיתה היו באים לחלונות, ואז היא ביקשה מהם שכל אחד יכתוב מה הוא ראה. 30 ילדים בכיתה, 30 יצירות שונות. על אותה חצר, תבינו. עכשיו, זה מצד אחד, זה, אתם תשאלו, אז איך להיות אמיתי עם השם. זה מצד אחד, מצד שני, אם אנחנו יודעים את זה כבר, אנחנו יכולים להשתלט על הלוח הבקרה של המוח. איך? אנחנו מחליטים מה אני עכשיו חושב, מה אני עכשיו מרגיש. זה אפילו באדם שבטיפול, שזה רגרסיה, שולחים אותו להיזכר
מתי בילדות פעם ראשונה הוא הרגיש איזשהו רגש, ואז אדם נזכר בכל הסיטואציה והכל. היום אפשר לקצר את זה. אם אנחנו יודעים את זה, שאנחנו יכולים לשלוט על הלוח הבקרה בצורה כזאת, להחליט מה המחשבה החשובה ביותר שלנו, אז נגיד יש לנו פחד ממשהו, אז עושים כזה אה, קשר, איזה זיכרון, איזה תמונה יצרה אצלי את הפחד הזה. עכשיו מה עושים? עכשיו אנחנו מתעלמים מהתמונה ומסתכלים רק על הרגש. אוקיי, פחד, זה הוא שתופס עכשיו את הלוח הבקרה. אני מחליף את הפחד לביטחון. אני מחליף את הרגש. זה מה שהתקופה שאנחנו חיים עכשיו בה מאפשרת לנו. פשוט להיות מרוכז במה המחשבה שתפסה עכשיו את המקום, מה הרגש שתפס עכשיו את המקום ומקריא לי מה אני צריך לראות במציאות, ומחליפים את המחשבה. אז אם נגיד אדם שהוא לא מאמין בנס, לא מאמין בבורא עולם, לא מאמין שיש השגחה פה. אין לו את האפשרות הזאת לשנות את המציאות, מה שנקרא. הוא רואה את מה שהוא רואה. אדם שיודע שיש השגחה, מה הוא מתחיל לראות בתוך המציאות? מה המציאות הזאת מאפשרת לי? מה טוב במציאות הזאת? איפה אני מרגיש פה את ההשגחה? זה אפילו בדברים שנראים מאוד, נו, מפחידים, מאוד טרגיים. אני סיפרתי לכם שהטיל התפוצץ ליד הבית שלנו בתל אביב, וכל החלונות, הכל הלך. עכשיו, המדינה משלמת את השיפוץ, אז השיפוץ יצא 85,000. זה ברור שאנחנו מהפנסיה שלנו לא יכולים. אבל זה יצא מעניין, כן? כי הבת שלי, ריקי, היא כל הזמן אומרת, אוי, צריך להחליף את החלונות, חלונות שהם כבר 30 שנה, לא יודעת כמה, כן? עכשיו ככה החליפו את כל החלונות. כאילו, למה לא לראות את זה, לא? למה לא לראות את זה שבבניין גם אנחנו לא היינו, גם אף אחד לא היה. ברוך השם, לא היה. בבית שלנו בכלל, חוץ מהחלונות, שריקי החליטה בזמנו שצריך להחליף אותם, כן? אז השם עשה ככה. סתם, תשמעו, זה קוריוז אולי, כן? אבל בכל דבר, במקום לשבת ולבכות על המצב, אולי צריך לראות את השינוי שהשם רוצה לגרום לנו, את הניסים שהוא רוצה שאנחנו נראה במה שקורה, כן? שכל המלחמה הזאת זה נס אחד גדול, עם כל, חס וחלילה, כל מה שקרה. אבל עדיין, לא יודעת אם אתם מדמיינים בכלל איזה נשק היה נגדנו, כן? לא יודעת.
בקיצור, זה העניין, שהמוח, ככה הוא בנוי. אבל למה הוא בנוי ככה? בשביל שאדם יוכל לעשות בחירה, איזה מחשבה, איזה רגש הוא רוצה שיהיה השליט. ואז כל החיים שלו משתנים. כל המציאות שלו משתנה. כי במציאות יש הכל, הכל, הכל. מתגלה לנו רק מה שאנחנו ממוקדים בזה, מאמינים בזה. אז זה העניין, זאת אומרת שככה להתחיל, להשליט את המחשבה על השם, להשליט על כל המחשבות אחרות, ואז נתחיל לראות. ואז מה שיהיה בלב יהיה בראש, ומה שיהיה בראש יהיה בלב. המערכת מוח לב היא מערכת פגועה. זה המערכת שבעצם היא תתקן כשיבוא המשיח, אבל אנחנו יכולים הרבה להתקדם לקראת זה. הרבה, כבר עכשיו. לעשות לאחד את המוח והלב, ואז מה יקרה? השכל, שהוא לא יודע להרגיש, הוא לא יודע לחוות, הוא יעשה לא שליט, אלא משרת של הרגש. הוא יהיה המשרת של הלב. ומכיוון שהאמת, החוכמה האמיתית היא רק בלב, אז ברגע שאנחנו נצליח בזה, הלב הוא גנרטור, הוא יוצר אנרגיה עצומה. אנרגיה, וברגע שהלב אוהב, האנרגיה שלו מוכפלת פי 5,000. רק מחשבה על אהבה, רק הרגשה של אהבה. זה בעצם מה שצריך לעשות, לאחד בין הראש ללב. זה מה שבעל התניא מציע לנו בעצם. עכשיו, איפה זה? כן. מה בעל שם טוב אומר בעניין הזה? הוא אומר, אמת היא על פי מדרגתך. גם אם אינך במדרגה העליונה, אבל אתה אומר את האמת שלך, מתוך פנימיותך, זו האמת לפני השם. אדם אשר אומר, ריבונו של העולם, אינני יודע איך להתפלל, אבל אתה יודע מה בלבי. זאת קריאה אמיתית, אומר בעל שם טוב. עכשיו, יש פה נקודה שצריך להתבונן בה בעניין המדרגה. א', אנחנו בעצמנו לא יודעים באיזה מדרגה אנחנו נמצאים עכשיו. האם היא נמוכה או גבוהה, זה רק השם יודע. בטח ובטח אנחנו לא יודעים באיזה מדרגה נמצא הזולת, כן? לא יודעים. אנחנו לא יכולים לדעת על אף אחד שום דבר. אז קודם כל, לא לעשות חישובים. אני עכשיו במדרגה גבוהה, איך מדברים מתוך המדרגה הגבוהה? מתוך זה שאני יודע לצטט בעל פה את כל 10 ספירות. מזה שאני יודע לעשות ציטוטים ממקומות גבוהים. זה נקרא להשליט את השכל. ואני חושבת, יש עניין של, צריך להתבונן בו גם, לא ליפול אל תוך החשיבה שאני יודע.
כי אני למדתי את כל ה... לא יודעת, את כל התורה, אני יודע את כל המצוות, אני יודע את כל הדברים הקטנים ביותר שצריכים לעשות במקרה כזה ובמקרה כזה. זה מצוין, זה טוב מאוד, כי לימוד התורה שהוא אמיתי, הוא בהחלט דרך להרגיש את אהבתו ואת גדולתו. אבל לא להתנתק מהרגש. לא להתנתק, אפילו אם אתה עושה הכל כראוי, הכל לפי הסדר, הכל לפי הידיעה שלך וידיעה של חכמים, הכל, גם שמה, ואולי שמה במיוחד, לא לעזוב את הלב, להקשיב טוב ללב, ואם אפילו בלב שלך יש ספק, במה אתה עכשיו עושה, ואולי אתה באמת הלב לא רוצה לעשות את זה, להיות מודע לזה. להיות מודע לזה, ולהגיד, קדוש ברוך הוא, אתה קורא בליבי, אתה תקרא באמת בלב שלי, אתה יודע שבעומק של הלב כל יהודי הוא צדיק. יש נקודה של יהודי בלב כל יהודי. זאת אומרת שבכל מקום, עם כל הידע שיש לך, לא להתנתק מהרגש. וזה מה שיעזור לנו להיות אמיתיים. וכבר אמרתי שהיום יש, אנחנו בתקופה כזאת שאי אפשר יהיה יותר לשקר. אי אפשר. בן אדם שהוא לא חי עם האמת שלו, הוא ירגיש תסכול, המון דברים לא טובים, ואפילו אולי הוא לא יהיה מודע למה. זאת אומרת שזה גם משהו שמאוד חשוב לנו לזכור, מהי קריאה אמיתית. עוד דבר שמרמב"ם, קודם כל, הרמב"ם אומר על הדיבר הראשון, אנוכי אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אז הוא אומר, מה השם אומר עם זה? זה כמו שני אנשים נפגשים, אחד מהם אומר, אני משה, כאילו, ומי אתה? כאילו, תכיר אותי. אז הוא אומר, השם אומר, אנוכי השם אלוקיך, הוא אומר, בוא תכיר אותי. זה הדיבר הראשון, שזה מהכתר. עכשיו הוא עוד אומר, רמב"ם, והאיך הוא הדרך לאהבתו וליראתו, בשעה שהתבונן האדם במעשיו וברואיו הנפלאים הגדולים, מיד הוא אוהב ומשבח אותו ומפאר ומתהווה תאווה לדעת את השם הגדול. זאת אומרת שהתבוננות בבריאה מובילה לאהבה וקשר פנימי עם הלב. זאת אומרת שזה עוד דרך להיות אמיתי, זה פשוט להסתכל מסביב. אבל לא סתם להסתכל, שאנחנו רגילים, לעצים האלה, לדשא הזה, לפירות האלה, אבל לחשוב על היופי אינסופי שהשקיע הקדוש ברוך הוא בבריאה. אני לא זוכרת אם אני ציטטתי את זה מהרב שיינברגר, שהוא אמר שכפי גודל הנותן, גודל המתנה שלו. למה הוא התכוון? הוא התכוון לבריאה שאנחנו קיבלנו מהקדוש ברוך הוא במתנה.
עם אין סוף סוגים של דגים, חיות, פרפרים, ג'וקים. לא, לא יודעת, זה שפע אינסופי. רק לראות את השפע האינסופי. ואיך הכל פועל, ואיך הכל תלוי בהכל, והכל, אין, הדיוק הזה, היופי הזה. אז התבוננות בטבע זה גם מוליד את האהבה בלב. בדיוק מה שאנחנו צריכים עכשיו בתקופה הזאת. ועוד ציטוט אחד מרמח"ל, במסילת ישרים הוא כותב בפרק א', אדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. איך? איך אפשר ליהנות בלי להתבונן וקצת לחשוב מאיפה היופי הזה, מאיפה הדיוק הזה, האינסופי. בעזרת השם, אני רוצה לספר לכם שאני אדבר, אם ירצה השם, אם משיח לא בא עוד שעה, אז נדבר עוד על השגחה, על ההשגחה, זה הפרק הבא, הוא על ההשגחה. אז פשוט לראות רק כמה תהליכים בגוף שלנו. לדעת את זה ולהתבונן בזה, אתה כבר אדם אחר. כבר יש לך יחס אחר לגמרי למי שברא אותך. ו, ויש שלושה דברים שכדאי להתבונן בהם בשביל לבחון את עצמנו, עד כמה אנחנו אמיתיים. אז יש שלושה דברים. הדבר הראשון הוא, האם חשוב לי הקשר עם השם, או רק התוצאה. זאת אומרת שיש אנשים אומרים, אני עשיתי הכל, התפללתי, נתתי צדקה, עשיתי את זה, הכל עשיתי, לא, כלום לא קיבלתי. אתה מתפלל, אתה מבקש, אתה תורם בשביל התוצאה, או בשביל הקשר. זה, אני לא יודעת מי חווה את זה, לפחות פעם אחת, לא יודעת. אני חושבת שכל אחד, לפחות פעם אחת, חווה את האחדות הזאת עם הבריאה. שאתה פתאום, אתה פתאום מתפשט על כל הבריאה כולה, יחד עם זה שאתה נשאר אתה. אתה פשוט נהיה חלק, וזה כבר לא משנה באותו רגע. איזה בית יש לך, איזה גובה יש לך, הרבה דברים, כן? אין, הכל נעלם. אתה נהנה מלהיות. זה נקרא להיות בקשר. זה הקשר, החיבור האמיתי. אז אדם שיבדוק את עצמו כל פעם שהוא מבקש משהו, למה הוא יותר מצפה? זה בסדר גמור לרצות את התוצאה. אנחנו רוצים דברים טובים, בריאות לילדים, אנחנו רוצים שיהיה לנו שלום, אנחנו רוצים דברים טובים. אבל מה חשוב לך? רק זה? או חשוב לך להיות בקשר איתו? כי הבקשה אליו, התפילה, עצם זה שאתה פתאום מדבר למי, רק אתה יודע למי אתה מדבר. קשר. האם חשוב לי הקשר ולא רק התוצאה? זה המבחן הראשון. המבחן השני, אם אני מוכן גם להקשיב מה השם אומר לי,
ולא רק מה אני אומר על השם. יש איזו פסיכולוגית אחת רוסייה, אז היא אמרה, אה, לפעמים אנשים פונים אליי ושואלים אותי, למה אני לא שומע את היקום? אתם יודעים, כן, מכירים את זה, כן? כאילו, במקום בורא, אז יש כל מיני רוחנים שאומרים יקום. היקום שולח, היקום מדבר, בסדר, שיהיה יקום, כן? זה קיום, זה... אבל אנחנו יודעים מי זה. אז מה באמת, הם אומרים, למה אני לא שומע אותו? היא עונה להם, זה סימן שאתה לא שומע את עצמך, ואתה לא שומע, אתה לא מקשיב לו. זה העניין, כאילו, זה לא אתה לא שומע אותו, את עצמך אתה לא שומע, ואתה גם לא מכוון לשמוע אותו. אז השאלה אם אנחנו מוכנים לא רק, השם תקשיב, למה אתה לא מקשיב לי? כמה כבר ביקשתי? לעצור ולהגיד, רגע, ומה אתה אומר לי? מכירים את הבדיחה הזאת? מה זה שיחה בין שני יהודים? שני מונולוגים. זה, זה ממש, מה זה נכון? יהודים דבר, הוא לא, אפילו לא, אומרים לו משהו, הוא לא ממתין עד סוף המשפט. הוא כבר יש לו תשובה, כי למה הוא מקשיב? הוא לא מקשיב. הוא אומר את המונולוג שלו. אז השיחה עם השם היא ככה. אתה אמרת משהו? תקשיב. תקשיב עכשיו לתשובה. וכבר אמרנו, כן, התשובה באה דרך מה שקורה לך. דרך איזה רמז פתאום. עד כדי כך שאתה חושב על משהו, פתאום שני אנשים עוברים לידך ואתה פתאום שומע איזה משפט שאחד מהם אומר, זאת התשובה. או פתאום אתה פותח את הספר. אני כל הזמן אני עושה את זה. אם יש לי שאלה, אני ניגשת לזוהר, אני פותחת איפה שזה נפתח, ואני קוראת מה הזוהר אומר לי. מנסה להבין. זאת אומרת, זה הבדיקה השנייה. האם אתה גם מקשיב למה השם אומר לך, או שזה מונולוג כזה, כן? והשלישי זה אם אתה מוכן להשתנות בעקבות דיבור עם השם. זה גם עניין מאוד מאוד חשוב. היה לי איזה זוג, היא הייתה רוסייה, והוא יהודי, אבל היא התחילה לשמוע את השיעורים שלי, והיא עשתה גיור, ועכשיו היא רוצה להחזיר בתשובה גם את בעלה. אז הוא היה נהג אה, משאית, והוא היה לו חלום לקנות משאית משלו, שהוא יהיה עצמאי. אז הוא אמר לה, והיא סיפרה לי, הוא אמר, אני אשים כיפה כשהשם אפשר לי, הוא יאפשר לי לקנות משאית. אמרתי לה, לכי תגידי לו שהוא קודם ישים כיפה, ואז נראה. אמא הוא עשה את זה. זה מה שקרה בעצם. הוא קודם שם את אתה מוכן להשתנות, או שאתה אומר, אוקיי, אני אשים כיפה אם אתה תיתן לי בית. אני אעשה את זה אם אתה ככה וככה. תנאים. מאיפה בא כל העניין הזה? של התנאים, של המונולוג, מחוסר ההרגשה האמיתית שאני והשם אחד. שאני
והמציאות אחד. הכל אחד. לכן זה לא משנה. מה שמשנה פה, ומה שחשוב פה, זה הקשר, החיבור, לא תוצאות. וזה בהכל. לכן זה הולך דרך הלב. כי החיבור כתוב בזוהר הרבה פעמים, השם מחובר ללב של האדם, לא למוח, איפה שנמצאת הנשמה, לרגש, ללב. שם נקודת החיבור. ואם אנחנו עומדים בכל משתדלים, משתדלים, כי ההרגשה הסופית שכתוב שכולם יראו את השם, מה זה כולם יראו את השם? כולם יבינו שגם השולחן הזה, גם המאוורר הזה, זה הוא. זה נקרא שכולם יראו את השם. ואתה אומר, לא, איזה דמות שפתאום תופיע. אנחנו פשוט נראה שהכל זה הוא, והכל זה אני. זה המשיח, באמת. בעזרת השם, אני לא... זה יהיה משהו, קפיצת מדרגה שאי אפשר לתאר את זה באמת. אבל תיאורטית אפשר להתחיל עכשיו בפעילויות כאלה, להתחיל להתקרב לזה. ואני רוצה לסיים את זה עם משהו שמצאתי אצל הרב שיינברגר, שהוא בחוברת על הפסח. זה ציטוט שמצאתי אותו לא מזמן, אבל אני פתאום הזכרתי שכל כל מה שאני מלמדת כבר יותר מ10 שנים. כן, לכל זה אני קוראת יציאת מצרים, ופתאום אני מצאתי אצלו את, את הציטוט הזה, ומאוד חשבתי, היום אני אסיים עם זה. בכל פעם השטן מקטרג כמו ביציאת מצרים, וחוזר ואומר, מה נשתנו אלו מאלו? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. המהות הגאולה האמיתית, מוסיף פה הרב, זה יציאה מעבודה זרה. עבודה זרה זה כל מה שהאדם מאמין שבדבר הזה תלוי אני יודעת מה, מי יהיה ראש ממשלה, מי, לא יודעת, שבו תלוי לא יודעת, מצב ישראל וכן הלאה, זה עבודה זרה. אז שטן עד היום אומר את אותו דבר. אלה עובדים עבודה זרה ואלה. אבל למרות הכל, הקדוש ברוך הוא יודע את האמת, והוא מכיר את הצעקה הפנימית שבלב ישראל, ונותן להם. רגע. ופותח להם שערים לעולם חדש, כלומר שנעשית לו לעם ישראל בחינת לידה ויציאה חדשה. זאת אומרת שזה כל הזמן אותו דבר, זה כל הזמן יציאת מצרים, וגם ביאת המשיח זה יציאת מצרים בגדול, כבר לא יהיה יותר עבדות, אלא אמת תתגלה. והאמת היא את מה שאמרנו, שיש רק אותו, ואנחנו זה הוא, והכל זה הוא, והכל חיבור אחד מדהים.
מדהימה הבריאה הזאת, מדהימה.